שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחד הנושאים החשובים ביותר שהאדם צריך לשים אליהם לב כאשר הוא עושה את המעשים שלו. מה זאת אומרת? האדם כל החיים שלו כל הזמן מתעסק בלעשות. האדם קם הבוקר ועושה, האדם עובד ועושה. מצד האמת, גם כשאנשים ישנים הם גם כן עושים, כי בחלום, תוך כדי שאדם חולם, גם אז הוא עושה, בתוך החלום עצמו הוא עושה, הוא עושה פעולות כאלה ואחרות. וכולם כל הזמן מתעסקים בלעשות, לעשות, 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 ומדי פעם גם כן חושבים מה אני עושה, למה אני עושה, מה המטרה, מה הסיבה. וכשבן אדם עושה את המעשים שלו, יש הרבה דברים שחשוב להתבונן עליהם. והפעם אני רוצה לדבר על אחת מהנקודות החשובות ביותר שעליהם שעליה צריך להתבונן האדם כאשר הוא עושה את המעשים שלו, והיא הנקודה הרגשית. כאשר האדם עושה את המעשים שלו, אחד הדברים החשובים ביותר שאדם צריך להתבונן בדבר הזה, זה מה אני מרגיש לגבי מה שאני עושה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, האדם תמיד צריך לזכור דבר אחד. הסיבה שאני עושה את המעשים שלי היא כדי להרגיש טוב. כל האנשים בעולם, בכל רגע ורגע, כל דבר ודבר שהם עושים זה כדי להרגיש טוב. גם בן אדם שעושה משהו שנדמה לו שזה גורם לו להרגיש רע, גם את זה עצמו הוא עושה כדי להרגיש טוב. זאת אומרת, הוא חושב שאם הוא יעשה את הדבר הזה, הוא ירגיש יותר טוב מאשר אם הוא לא יעשה אותו. אם האדם היה לו איזה פעולה שהוא היה חושב שאם הוא יעשה אותה הוא ירגיש פחות טוב, בכללי הוא לא היה עושה אותה. האדם תמיד עושה את מה שהוא חושב שיגרום לו להרגיש טוב. זאת אומרת שמה שאדם באמת מחפש זה להביא את עצמו למצב שבו ירגיש טוב. והרעיון הוא שכשאדם זוכר את התכלית של מה שהוא עושה וזוכר שמה שהוא באמת רוצה זה להרגיש טוב, ממילא זה אומר שתוך כדי שהוא עושה את המעשים שלו, האדם תמיד צריך לבדוק ולשאול את עצמו, מה אני מרגיש לגבי מה שאני עושה? האם אני באמת מרוצה ממה שאני עושה? האם אני באמת שלם ממה שאני עושה? האם מה שאני עושה, אני עושה אותו מתוך הרגל או מתוך בחירה חופשית? האם אני כרגע בוחר לעשות את מה שאני עושה, או שאני פשוט רגיל לעשות את מה שאני עושה? כי לפעמים האדם התחיל פעם לעשות איזה משהו, רצה לעשות איזה משהו, התחיל לעשות אותו, ועכשיו הוא ממשיך לעשות אותו, רק כי פעם הוא התחיל לעשות אותו. ועכשיו הוא כבר לא מרוצה, אבל הוא עושה את זה כמו רובוט שלא חושב. והרעיון הוא שהאדם תמיד צריך להסתכל על הנושא של הרגשות שלו, וגם לא לשקר את עצמו, ולא לפחד. כי האדם לפעמים מפחד להגיד שהוא לא מרוצה, כי אם אני אגיד שאני לא מרוצה זה הכניס אותי לדיכאון, הכניס אותי ללחץ, לחרדה, לכל מיני דברים כאלה. והאדם אסור לו לפחד, כי השקר מפחיד את האדם. השקר אומר לאדם, תקשיב, אם אתה תגיד את האמת שאתה לא מרוצה, מי יקרה לך? אוי ואבוי, מה יקרה לך? אוי ואבוי, אולי אתה תשתגע מרוב לחץ מזה שאתה עושה את מה שאתה לא רוצה. וזה לא נכון, כי האדם אסור לו לפחד משום דבר, והאדם צריך להיות כנה עם עצמו. תמיד, תמיד, הערך העליון ביותר בחיים זה ערך של האמת, שאדם יהיה אמיתי עם עצמו. מה אני באמת מרגיש? האם אני באמת שמח במקום שאני נמצא בו? וגם אם אין לי פתרון, אני לפחות אגיד את האמת. זאת אומרת, אם בן אדם לדוגמה נמצא במקום עבודה, והוא לא מרוצה מהעבודה הזאת, הוא לא צריך לפחד להגיד שהוא לא מרוצה מהעבודה. תגיד, אני לא מרוצה מהעבודה, ואני נמצא פה למרות שאני לא מרוצה, כי 1, 2, 3, 4, 5. כי אין לי כרגע פתרון אחר, אבל בן אדם לא צריך לשקר, בן אדם לא צריך להגיד, אם אני כבר פה, אז אני אגיד שאני מרוצה. זה לא אומר שאתה צריך להגיד שאתה לא מרוצה על דברים שאתה כן מרוצה. זאת אומרת, אם אתה מרוצה מדברים מסוימים, אל תגיד שאתה לא מרוצה. אבל אם יש דבר אחד, אפילו הכי קטן בעולם, שאתה לא מרוצה ממנו, תהיה אמיתי ותגיד שאתה לא מרוצה ממנו. והדבר המרכזי שהאדם צריך להתמקד בעשייה שלו, כי האדם עובד כמו חמור מבוקר עד ערב, והאדם הוא כמו עבד, שכל הזמן הוא עובד ועובד ועושה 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 ועושה, וכולם עובדים כל הזמן. והדבר המרכזי שאדם צריך להתמקד בו בחיים, או אחד מהדברים הכי חשובים, זה הנושא של הרגשות. מה אני מרגיש לגבי מה שאני עושה? לא, נכון אני עושה מה שאני עושה, אבל מה אני מרגיש? אני באמת שלם עם מה שאני עושה? באמת טוב לי עם הבחירות שלי? באמת טוב לי עם הצורת חיים שלי? באמת אני מרגיש שביעות רצון? ומי שיתבונן בדברים האלה מספיק, זה הביא אותו אל האושר האמיתי. כי האושר האמיתי מתחיל בזה שאדם מברר מה הוא באמת רוצה. וברגע שהאדם עושה דברים שהוא לא נהנה מהם, בדרך כלל זה אומר שאדם לא אמיתי עם עצמו, כי הוא לא רוצה לעשות משהו ובכל זאת עושה אותו. עכשיו אם אתה עושה אותו, זה מה שאתה רוצה לעשות אותו, אחרת למה אתה עושה אותו? אלא מה? שאתה לא באמת רוצה לעשות אותו, כי מצד אחד אתה רוצה, מצד שני, ולכן אתה עושה, מצד שני אתה לא באמת רוצה, אתה בכלל רוצה לעשות דברים אחרים. ובן אדם צריך להיות אמיתי עם הרגשות שלו ולשאול את עצמו, מה אני באמת מחפש? מה באמת חשוב לי? האם באמת חשוב לי הדבר הזה והזה? האם באמת חשוב לי שיעריך אותי או שחשוב לי להרגיש טוב? האם באמת חשוב לי לעבוד כמו משוגע בשביל כל מיני סיבות כאלה ואחרות או שחשוב לי להרגיש טוב בפנים? מה באמת חשוב לי? והאדם צריך
איך שאמרנו, להיות אמיתי, ועל ידי זה שהאדם, ועוד דבר נוסף שבאדם צריך להתבונן בו, האם הדבר שאני עושה באמת יביא לי אושר? כי הרבה פעמים האדם רץ, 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 ובטוח שאם הוא יעשה איזה דבר, הדבר הזה יעשה אותו מאושר, ואז אחר כך הוא מגיע לרגע, הדבר הזה זה לא מה שחשבתי, זה לא אושר כל כך גדול. וכל אחד שגדל מספיק שנים בעולם כבר מכיר את התופעה הזאת שאתה רץ אחרי משהו ואז שאתה משיג אותו אתה מגלה שהוא לא הביא לך את האושר. והראינו שאדם תמיד צריך להיות כנה עם עצמו, האם אני באמת חושב שהדבר הזה יביא לי את האושר? אם לא, אז למה אני עושה אותו? ואם אני יודע שהוא לא הביא לי את האושר, למה אני כל כך אובססיבי לגביו? הרי אני יודע מראש שזה לא הביא לי את האושר. והאם אני באמת שלם עם הבחירה שלי לעשות את הדבר הזה? האם אני עושה אותו רק כי כולם עושים אותו? האם אני עושה אותו כי הרגילו אותי לעשות אותו? האם אני עושה אותו כדי לרצות מישהו אחר או כי אני רוצה אותו? האם אני עושה את הדבר הזה כי אומרים שצריך לעשות אותו או כי אני רוצה לעשות את הדבר הזה? האם אני עושה את הדבר הזה כי עכשיו אני רוצה לעשות אותו או כי פעם לימדו אותי לעשות את הדבר הזה או כי פעם רציתי לעשות אותו ועכשיו אני כבר פחות רוצה לעשות אותו? מה שאני בעצם בא להגיד זה הנושא של הרגשות. בן אדם צריך להתמקד ברגשות. מה אני מרגיש לגבי מה שאני עושה? כי בן אדם צריך לזכור. התכלית של מה שאתה עושה, התכלית בן אדם צריך לזכור, שהתכלית של מה שהוא עושה זה כדי להרגיש טוב. כי בסופו של דבר מה שאדם באמת רוצה זה להרגיש טוב, ולכן הדבר הטופ לבל, הדבר החשוב ביותר שאדם צריך להתבונן בו, זה מה אני מרגיש לגבי מה שאני עושה. האם אני באמת מרגיש אם זה טוב? ועל ידי זה שאדם תמיד מסתכל על התכלית, התכלית הסופית של אני רוצה להרגיש טוב, וכמובן שיש בזה עוד הרבה רמות עומק, יש מצב שבן אדם תמיד מרגיש טוב ואז שהוא עושה את המעשים שלו בכלל מסתכל על דברים אחרים, וזה סיפור אחר לגמרי. אבל בן אדם שהוא כרגע מחפש להרגיש טוב, הוא צריך לזכור, המטרה שלי בחיים זה להרגיש טוב, ולכן כל דבר ודבר שאני עושה, אני רוצה לוודא שאני מרגיש בו טוב, ואם לא, אני רוצה לדעת על זה, שלא יהיה מצב שאני משקר את עצמי, מה האמת? ובן אדם אפילו צריך לשאוף להרגיש טוב בשלמות, ולא לפחד, לא לפחד מהמילה שלמות. כן, אני רוצה להרגיש טוב בשלמות, לא רוצה להתפשר. אני חי, אני רוצה ליהנות, רוצה להרגיש טוב עד הסוף, לא מוכן להתפשר, רוצה שהכל יהיה טוב בשלמות. אני לא מוצא את הפתרון, אני אחפש אותו. קשה למצוא את הפתרון, אני אתמודד, אני אמצא אותו. אבל בן אדם צריך להיות אמיתי, לשאול את עצמו תמיד מה אני מרגיש לגבי מה שאני עושה, ולהיות אמיתי עם עצמו. ועל ידי זה שהאדם אמיתי עם עצמו, על ידי זה בסופו של דבר האדם מגיע למצב שבו לא משנה מה הוא עושה, ולא משנה מה הוא מרגיש, ולא משנה מה קורה לו, הוא תמיד מרגיש טוב בכל מקרה. על ידי שהוא מצא את האושר בתוכו. אבל זה קורה רק אחרי שאדם כנה עם עצמו ותמיד שואל מה אני באמת מרגיש. כי אם האדם עושה את זה מספיק פעמים, בסוף הוא מתחבר לשורש הרצון שלו, בסוף הוא כבר מבין את המציאות, ואז תמיד טוב לו. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.